אז החרטומים היו דומים, דומים למה שמשה עשה, אבל זה חרטומי מצרים. זה לא משה רבן. אך גם בישראל מצינו כיוצא בזה, אמרו חכמים, כי רשעים שבישראל מתו בשלושת ימי האפלה. וזה פלא. איך ייתכן שבאותו דור היו בכלל רשעים בקרב ישראל? הרי הם ראו את כל האותות והמופתים והמכות שנפלו על המצרים, ולא עליהם, ולא עליהם. היה מכת ערוב במצרים, אריות, ברדלסים, פילים, כולם נכנסים, חוטפים את הילדים של המצרים, את המצרים, נוגסים בהם, הורגים אותם, תולשים מהם איברים. והיהודי עובר שם ומבסוד, מסתכל, מוחא כפיים, וכולם עומדים, יושבים על הספסל, בוא תראה איזה קטע, בוא, ויושבים, ואף אריה לא ניגש אליו, ולא זה, לא זה, לא. איך זה? זה מכה אחת. קינים, כולם מתגרדים, אחד בשני, זה פה, שם, על הקירות, לא יכולים לזוז, שבוע ימים ירודים. והישראלי רק מתפקע מצחוק. ראיתם? 8 מכות. התשיעית מכת חושך. הרשעים לא רצו לצאת ממצרים. אבל ראיתם את הכל, והמטרה זה הגאולה, לגאול אתכם, לתת לכם את התורה בהר סיני, להכניס אתכם לארץ הבחירה, לבנות בית המקדש, ששכינה תהיה שרויה עליכם כל הזמן. רשעים, איך אפשר שיהיו רשעים? כמה רשעים היו? 80% מכלל ישראל. אם יוצאי מצרים היו 3 מיליון, 12 מיליון מתו במכת חושך מהרשעים של ישראל, של בני ישראל. איך? איך? עכשיו אנחנו באותו מצב בדיוק, אנחנו בגאולה האחרונה, וכתוב, והן גאלתי אתכם אחרית כראשית. מה בראשית? 20%? אף באחרית? 20% ושומרים פחות. 80% ימותו. למה? ראיתם את כל הניסים, ראיתם את כל המופתים, ראיתם קסמים נופלים, ראיתם טילים, ראיתם הכל, שטחים פתוחים, שטחים פתוחים, שטחים פתוחים, שטחים פתוחים, שטחים פתוחים, שטחים, כמה פעמים שמענו שטחים פתוחים? כאילו המטרות זה שטחים פתוחים. ואם פגעו באיזה בית זה פספוס. נו, אחרי שאתה רואה ניסים ומופתים וכל מיני דברים, וכל העולם מסביבנו רוצחים ושוחטים והכל, ואנחנו פה בבועה. בינתיים שמורים כמו עובר בבטן של אמא. בחוץ כל הבלגן, והוא בפנים שמור בתוך המעיים של אמא. אתה רואה כזה דבר, אתה לא נדהם, אתה לא מבין שהשם משגיח. הרי כולם שונאים אותנו, אף אחד לא אוהב אותנו. תראו את ההצבעות באום. כמה איתנו מצביעים? 3? אז איך זה? אבל אם זה לא מתפרש לקבל עול תורה ומצוות לפני שיגיע הרגע המכריע שכבר אי אפשר יהיה להספיק, זאת תהיה תוצאה. 80% לפחות ימותו.